ערב טוב, תודה רבה. לא ידעתי שכתבת את הכתבה, אם הייתי יודע, לא יודע אם הייתי פה עכשיו. אבל כשכתבת את הכתבה, לא ידעת את הסיפור שאני הולך לספר כרגע, ואם היית יודע, לא היית כותב את הכתבה, לא בגלל שהיית יודע שאתה מפחד ממני. לא קשור לקסטרו בכלל, שהיא חברה מדהימה, אלא בגלל שנספר סיפור שקרה לא לפני 12 שנים, אלא לפני 30 שנה. לפני 30 שנה, קטלוג ראשון, יש לי איזה 10 או 12 חנויות, היום יש לנו מעל 500 בישראל עם 10 מותגים. לפני 30 שנה החלטתי אני מצלם קטלוג. עוד לא היה לנו כסף לכל הקטלוגים הגדולים, ברזיל, איסלנד, תאילנד, מקסיקו, לונדון, ניו יורק. הלכתי לחדר, קראתי לאיזה מעצבת, אני חושב היא הייתה היחידה בחברה, אמרתי לאורזים מזוודה, לוקחים את כל הדוגמאות של הטישרטים, בעוד שבוע נוסעים לאילת לחוף הים לצלם קטלוג. הסתכלנו בוקים, בחרנו כמה דוגמנים, ביניהם דודי בלסר, לפני שהלך לקסטרו ולפני שהתפרסם, קרן מיכאלי, שנשואה לאילן בנדוב של אורנג' או היה אורנג', ועוד כמה ילדים, נוסעים לצלם קטלוג באילת. אני ארגנתי את הכל שם בחוף, כאילו החלטתי איזה צנות ומה מצלמים, והגענו לצנה אחת, אמרתי אנחנו מצלמים, דודי בלסר מתחתן עם קרן מיכאלי לפני 30 שנה, טישרטים לבדים של פוקס, על המזח ליד מלון הנסיכה, מצלמים. אבל מה, יש לי בעיה קטנה, ייצרנו אז 20 דגמים של טישרטים, אין לנו מכנסיים. עכשיו לא נעים לצלם מתחתנים עם תחתונים, שלחתי אותו מהצוות מהבדואים לקנות שתי שרואלים לבנים כדי שיהיה להם לוק שלם, צילמנו, התפסנו, שלחנו, יום אחרי זה, מיליון טלפונים, כל הלקוחות לשבע חנויות רוצים את השרואלים הלבנים. עכשיו אי אפשר לשלוח אותם לבדואים, אז מיד באותו יום התחלנו לייצר שרואלים לבנים, תוך שבועיים גמרנו את כל הבדים הלבנים בנחלת בנימין, לא היה יותר בדים, גזרנו את הכל, עלה 15 שקל מכנס, מכרנו 99, גמרנו את הכל, ואין בדים לבנים להשיג. ואשתי אומרת לי, אז היא הייתה בתפריד נמוך בבנק לאומי, שיש לנו סוף שבוע באתונה עוד, לא, אז לדברים הנמוכים לא לקחו למקומות כאלה יפים כמו האיים, לקחו לאתונה 2.5 כוכבים, טסים לאתונה, יום ראשון ארכיאולוגיה, חטפתי את הג'ננה, אמרתי אני נשאר יום שני במיטה, נשאר במיטה, זה היה, אני לא יודע אם אתם זוכרים את הסלולר, אני לא רוצה להגיד פה פלאפון הגדולים האלה, והיא הולכת עוד בארכיאולוגיה, ואני מסתכל על הסדין, ואני רואה ב2.5 כוכבים עודי רשת, ואני אומר, וואלה, זה הבד הכי יפה בעולם לשרואלים. ואני מתקשר לאח שלי, אני אומר לו, תקשיב, ברחוב המשביר 2, בנחלת בנימין, יש חברה שנוקרים לה תדהר, שהיא מייצרת רק בדים לכלי מיטה. לך, תגזור 2 מטר, תתפור מכנס שאני בא מחר, תראה לי אותו. בקיצור, עוד 4 חודשים, מאותו קטלוג שיצרנו מכנסיים שלא היה לנו, קנינו מהבדואים, 100 בדים של הכלי מיטה, 270 אלף זוגות מכנסיים של שרואלים, ב-99 מכרו במדינת ישראל, בפוקס, לפני 30 שנה. ערב טוב לכולם.